תשמע, זה מטורף, הבן אדם, כאילו, זה הפודקאסט הכי, אני מקווה שהוא יצא מתוק כמו המתקים של אלית. למה? בוטל, נקבע, נקבע, בוטל, זז. תבין כאילו כמה דברים קרו... באמת, אתה הכי, תמיד קובעים ממישהו, בא, שלום, הכל בסדר. פה הוא השתבש לו, הילד נפל בגן. כן, ה... אולי זה, אתה <laughs> יודע, איזה מסר. מאז יצא מתוק. 15 דקות של תהילה, רק עם קולה נוכייה. בוא נגיד בוקר טוב לאבירם לוי! בוקר טוב. תענו. אחד באמת הדברים שאני הכי אוהב בפודקאסט הזה, שמפגישים, אני מפגש עם אנשים ששנים היו שמות וקווים מגבילים וכאילו מעלה, אבירם לוי, אבירם, אבירם, אה, אבירם, כן, כל מי שאני אומר לו, גם הוא אה, אבירם בא אליך, כאילו, אתה יודע, אתה אושייה בענף, ואני ואתה לא נפגשנו אף פעם, אחי. אושייה? לא הייתי אומר אושייה. אני מרים לכל מי שבא, אני אומר שאתה אושייה. תושייה. <laughs> השם שלך הולך לפניך, מה קורה אבירם? בסדר גמור. כל טוב, אתה רוצה לספר לנו קצת ככה, לפני שאנחנו צוללים לקמפיין שלשמו של באת, אה, מה, מה, מאיפה התחלת, כמה זמן אתה בענף? מה, אה, אתה קודם כל, מה תפקידך בכוח? היום? אני היום אה, סמנכל קריאיטיב בבאומן. אוקיי. אה, זהו. ועד היום? אה? ועד היום. מאיפה באתי? כן. אז אדלר אה, חומסקי התחלתי. כקופי? כקופי. אוקיי. Okay. עבדתי עם uh, כולם שם 11 שנה, ריבן, עיני, טלמו. Uh... הוא הושיעה. <laughs> הוא הושיעה, בדיוק. Okay. זה הושיעה. <laughs> והייתי 11 שנה שם. ואז? ואז uh, עברתי לאברהם. אוקיי. ומשם לבאומן. זהו. כן. וכולם? קופי וניהול קריאיטיב. לא, באדלר הייתי... Uh, הייתה היית uh, גם תקציבאית. <laughs> לא, <laughs> לא תקציבאית, <laughs> תקציבאית. הייתי קופי, uh, ואז מנהל קריאיטיב. Uh, אה, אוקיי, כבר באדלר התמנית להיות מנהל קריאיטיב. בטח, קריטיב. בטח. אז הלכת לאברהם, אתה אומר, כן. ובאומן. בבאומן, בתפקידי סמנכ״ל. כמה זמן אתה בבאומן? Uh, שנה וחצי. אה, יפה. כן. והיום באת לדבר איתי על הקמפיין שעכשיו באוויר, טרי-טרי, ומתוק-מתוק. ישר מהמגירה. רגעים מתוקים ממגירת הממתקים. נכון, <laughs> של שטראוס שטראוסלית. אבל נגיד במשרד, אתם לא אומרים מה עם הקמפיין של רגעים מתוקים. לא אומרים המגירות. אומר, המגירות, כן, ברור. כן, כן, לגמרי. אוקיי, ספר לנו קצת, זה על זה של שטראוס שטראוסלית, על כל הממתוקים. שזה כל האגוזי, פסק זמן. אני יכול לתת שלוק מהקפה? בטח, אני בינתיים אדבר כדי שאתה תיתן שלוק מהקפה. אה, אפרופו מוזיקת... אה, אפרופו מוזיקת... אפרופו מוזיקת רקע בינתיים. אפרופו קפה, גם הקפה של עלית. אמרת שתביא ממתקים. אני לא אמרתי דבר כזה. אמרתי? אה, נכון. אבל מאיפה? מה, אתה צריך ללכת לסופר? כאילו... לא יודע, כאילו, אתה יודע, אתה בא לדבר על הקמפיין. זה לא שאנחנו מוצפים ב... זה לא שאנחנו מצולמים, אתה אומר. אז בוא נדמיין שיש פה... זהו, הבאתי לך פה סלסלת... תודה רבה, בואנה, יפה. זה האקסטרלארג'. מכל טוב, יופי שאתה זורם עם השקר. בכל מקרה, נרד אחרי זה לקנות פה פעם פעם. אז אמרנו קמפיין המגירות. מה, מה, תשמע, עולם הממתקים של עלית, שחווה עליות ומורדות, וכל הסיפור הזה שהיה, ו... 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 והיום כאילו נכנס בריף למשרד. מה? מה אפשר לחדש? מה הבריף? מה, הבריף? זה, זה, זה הבריף, אוקיי? אה, זה מותג בן 90 שנה. אתה יודע, המותג הזה, אתה, מהיום שאתה נולד, עד היום שאתה מות, הוא יהיה איתך. אה, כילד, כנער, כ... אז היה לנו כבוד גדול לעבוד על זה, לי במיוחד. אה, אבל תגיד, בדרך כלל, כאילו, אני, אני מה שאני זוכר, או בפעמים הקודמות, היה קמפיין לפסק זמן. אנחנו זוכרים גם בקולנוע, היה רק כך, פסק זמן. אני חייב לשיר כל פודקאסט. נכון. הזה. היה את השילוט עם טעמי וגוזי וכל זה. כן, כל פעם יש, אתה יודע, בריפים נכנסים, יש כל הזמן... אבל אה... נגיד עכשיו הם באים ממשטרה עוסקאונית והם אומרים, אנחנו רוצים קמפיין או, לכל... אז, אז, אה... טוב שאתה שואל, אתה... לענף. <laughs> אז כן, אז הלקוח רצה לעשות את זה, ועשינו תהליך חשיבה עם המשרד ועם שטראוס ועם הצוות של, של המתוקים. תהליך ארוך, שבסופו של דבר יצאנו עם איזשהו מצפן, איזשהו... תובנה. אה. קו אסטרטגי, אה, שאיתו אוקיי. אנחנו רוצים לתקוף. שבעצם המהות של כל העניין זה ששטראוס, האליט, מתוקים, הם, הם פה בשביל ליצור רגעים מתוקים ישראלים, אוקיי? אוקיי. ובנוסף לזה יש את הנושא של ההריטיג'. אתה יודע, זה 90 שנה המותג. אוקיי. זה מהשמנונית של פרה, וואו, אוקיי. וכן הלאה. וזה אוקיי. זה מסביבנו, זה הכי ישראלי שיש. ועם זה יצאנו. אז מפה איך אתם מגיעים למגירות? פה. אתה יודע, מגירה זה חתכת אם אה, התובנות, כי... אה, אתה מכיר בן אדם בלי מגירת ממתקים? לא. אין כזה. נכון. יש לו מגירה של ממתקים. בכל אז... בית. ב... אין בית שאין בו. אז קרה, נכון. <laughs> אז... אה... ואיך שאתה אומר מגירת ממתקים, אז כל אחד לוקח את זה, אתה יודע, ל... לאיפה זה פגש אותו. וזה הישראליות, אתה מבין? זה... סביר להניח שהאירועים שה... קרו לכולם כמעט... אה... אם זה שמישהו אכל לו את החטיף, או שהשאירו לו איזו אריזה פתוחה. התובנות הקטנות האלה... וגם והילדים, יש שם את הילד שמטופס נכון, על הכיסא. נכון, מי כי... לא כי טיפס. כש... נכון, כי כשילדים, ההורים שמים את זה למעלה, שלא תהיה גישה לילדים. נכון. אתה... אני מת על זה, זה באמת כאילו נכון, כן. זה אמיתי. זה הכי אמיתי שיש. בשביל זה גם יצא כזה... אמיתי ומתוק. ואת הסבתא, כמובן. כן. שהיא כאילו, יש לה את הכל, מכל וכל. היא אמונה... לבריאות, זה המתנה לנכדים, זה הפינוק, הבגירת הממתקים של סבתא. היא, היא תמיד מצוידת. כן, וגם יש שם את מוזי, מי שנוסעת למאצ'ו פיצ'ו, ומוותרת על... על מה, על מה היא מוותרת? היא מוציאה דברים כדי לחזור את התגים. מוציאה גרביים. מי צריך גרביים. כן. אוקיי. בסוף כל מטבח יש מקום מיוחד. מגירת נמתקים שבה נוצרים רגעים שוקולד יש מגירות שבשבילן צריך לטפס גבוה גבוה. יש מגירות של סבתות שאצלן הפינוק זה מקצוע. יש לי אגוזי, את חצות, פסק זמן. יש מגירות שתעשו הכל כדי להרגיש קצת בית. אה, לא כזה קר במצ'ו פיצ'ו ויש מגירות של... למה לא? תרגישו בבית. שוקולד קטן, שוקולד קטן, שוקולד קטן וזה מוכן. הרגעים הרגעי המתוקים אצלנו מתחילים במגירת הממתקים יש לי ממולדה, יש לי קיפקף, יש לי אגוזי רגע מתוק של שנלית יש לי קראנץ', יש לי בלונדי ואז מה? איך, איך, איך הגעתם לשיר? או, אז גם זה היה תהליך ארוך אבל השאלה לפני. שלי, שנייה, לפני, אני אקשה אליך אמרתם, בואו נעשה משהו עם השיר הזה, שלדעתי לא עשו איתו עד היום שימוש, שזה גם מטורף. קודם כל, אף אחד לא יכול לעשות בו שימוש חוץ מעלית. כי השיר מדבר על בסוף רמת גן, יש מקום מיוחד. מקום מיוחד. טה-טה-טה, בריח של שוקולד. כן, אבל... זה עלית. אז אף אחד לא יכול לקחת את זה. אז הוא חיכה שמה, אוקיי, אבל זה לא התבסס על השיר. זה לא התבסס. זה לא התבסס על השאלה. זאת אומרת, קודם אמרתם, יאללה, בוא נלך על המגירות, ואז לנו... אמרנו, מה 아... נעשה, קריינות, איך נקריין את זה, או מה? לא. היה לנו, קודם כל, את התובנה של המגירות, שזה עולם שלם, זאת אומרת, של סיטואציות, של רגעים, של... אתה יודע, אני מחזיק את המיקרופון ככה עם ה... בסדר, כמו שהיא מתעבורת. עושה לך שימי. כן, לגמרי, הכל טוב. תרגיש <laughs> עוד פעם, לא רואים, אחי. לא רואים, <laughs> אבל... <laughs> לא אני... <laughs> יכול... <laughs> <laughs> נראה לי הוא צילם. גם לא יודע אם שאתה יושב פה עם כאילו, עם אסכרה, עם גופיה וגידיה, זה פשוט לא ייאמן, וקפקפים, נו. כן, תמיד ככה. אוקיי, אז רגע, אני רוצה לדעת איך נכנס. הרעיון של בוא ניקח את השיר, קוראים לו ריח של שוקולד. ריח של שוקולד, אז כן. בכבש השישה עשר. בכבש השישה עשר, יונתן גפן, יוני רכטר. זה אחרי שהיה לכם את הסרט, אמרתם בוא נעשה סרט עם מגירות, ואז מישהו בא ואמר, בוא נאבא אותו עם השיר, בוא הלאה לא השתמשו בשיר אף פעם. או... אני אגיד לך. המגירות, יש בו, כשאתה נכנס לך, אתה יודע, הגיעה תובנה, ואנחנו די התבייתנו על העניין של המגירה, שזה מה שאנחנו רוצים, אז זה לוקח אותך להמון עולמות. Okay. הלכנו בהתחלה לעולמות קסומים, סטייל הארי פוטר כזה. Okay. זוכר את אוליבנדר? כן, אוקיי. מאישה okay. השרביטים. Okay. נכון. Okay. אז uh, יש לו שם קיר מגירות כזה. כן, okay, ברור. אז היינו במין okay. איזה קיר מגירות. Okay. ואז, אתה יודע שכל קיר מגירה מסמנת uh, בית ישראלי, אוקיי? Okay. ואתה יודע, זה תהליך, ועברנו, וחידדנו וחידדנו, עד שהגיע הסיפור הזה, ואז עלה הרעיון של לשים את ריח של שוקולד, כאילו להחליף שם את המילים, וזה התלבש כמו כפפה. לגמרי. כן. זה היה ברור שתיקחו את אביב גפן? שמע, אתה מכיר הפקות, זה אף פעם לא כזה ברור. מוציאים לך את ה... <laughs> את המיץ עד הסוף. אוקיי. Okay. ובצדק, כי זה, אתה יודע, כל uh, עלויות הפקה. אבל, uh, אבל זה היה מתבקש. ברור שזה חייב להיות... אבל uh, א', זה מתבקש. כן, הוא עשה לנו... בדיוק. הוא צא לנו את יונתן, אז בוא ניקח את אביו. גם האמת, נשבע לך, נשמע אותו דבר, זה לא <laughs> היה אמת. כן, היה... תשמע, היום גם ב-AI אפשר לעשות. כן, אבל זה ממש כאילו... כן, אבל אני חושב ש... למה, עשיתם שם עיבוד לסאונד שהיא שמה כאילו, יונתן, לא? לא, ממש לא. לא, הכי טבעי, נכון? הכי טבעי. אביב שיש בעולם, שזה, אתה יודע, בכלל כבוד לעבוד עם האיש הזה. אוקיי. אתה יודע, בתור ילד אור ירח, סתם, לא באמת, הייתי כבר הייתי כבר די מבוגר. כולנו ילדי אור ירח, עזוב, כן, אבל... שמע, הוא... הוא עשה את זה באמת אה, הכי קסום שאפשר. זה או. כאילו, היה, היה פה רגע כששמענו את הקריינות. עכשיו, לא לקחתם את המוזיקה, את השיר המקורי, גם לא עשיתם... לא, אה, השיר לוק... הוא המקורי, זה עיבוד. כן, אבל העיבוד, גם המילים, זה המילים לא שוקולד קטן, שוקולד גדול. יכלתם להישאר עם זה, אבל אמרתם, בואו נכניס פה את הזה. אה... את המותגים עצמם. כן. נכון, בטח. מקופלת וטוויסט. מקופלת תעמי, כיף כיף פסק זמן. זה השורה הזאת, זה מה שחתך את כולם בלב. וואלה, ברור. כן. כי כאילו להלביש את המותגים על הזה, זה בעצם פיצוח מושלם. אני אגיד לך מה אני אקריא. גם בצורה טבעית. טבעית. כן, לגמרי, לא מועלץ. יושב כאילו, באיזשהו מקום אמרתי, רגע, גם השיר המקורי הוא עם השיר, אתה מבין? כן. זה באמת לא מאולץ, ואני אגיד לך באמת מה שאני אהבתי בקמפיין הזה, חוץ מה... באמת שזה מאוד מאוד ישראלי, והשימוש בשיר והכול, אתם מראים את המוצרים לאורך כל הפרסומת. לא מאולץ. אתה מבין? זה נורא טבעי שפותחים מגירה ויראו. בדיוק. זה לא פקשוט בסוף הפרסומת. נכון. כי חייבים, אלא זה משתלב בפרסומת, ומאוד מאוד הגיוני. ואתה רואה את הערבוב. של כל הפסק זמן וכל ה... אתה יודע, לא יודע. זה נראה לך טבעי בעין, כי זה... גם אתה מכיר את זה. תגיד לי, בדקתם מה מכל המתוקים של עילית הוא הכי פופולרי? אתה שם לב שאני כל הזמן רוצה להגיד את השמות, אז אני אומר פסק זמן, פסק זמן? אתה אוהב פסק זמן. לא יודע. אולי. אני הכי אוהב אצלי איזה מדורג אגוזי. טוויסט וטעמי. קודם כל אגוזי. אה, אוקיי. כן, אבל אני לא, לא אוכל, זה לא... עכשיו זה יש שם איזה אתה... קטע ש... של, ה... של הילדה שמוזקת שוקולד עלולה. Okay. כן. עכשיו, זה לא חטיף פתאום. נכון? אז? מה אתה עושה עם שוקולד פרה, מריר וחלב? אה... עושה איתו עוגה. זה כאילו פתאום מקוד, תוך כל הוואפלים והמתוקים, כאילו הרגיש לי, אני אומר לך את האמת. כאילו זה היה, רגע, רגע, מה עושים עם שוקולד? יכלתם להראות פקשוט של שוקולד פרה. למה לך? אבל אני מראה לך את האסנס של הדבר, את הזיכרון הילדות שלך, שהיית, הכנת פעם מוגר עם... שוקולד מריר? אני לא, אבל אתה יודע, הכנו. הבנתי, אז זה הסיבה שהשוט... כן, אתה יודע, הרגע הזה שמוציאים את השוקולד פרה, ממיסים, שופכים, זה הזיקוק של ה... אני... אומר לך, הפריע לי. אוקיי. מגירות, מגירות, ממתקים, ממתקים, מתוקים, חטיפים, טעמים, ממולדה, פתאום אני רואה שוט של מזיגה, של זה, אמרתי, עכשיו ענית לי, למה זה הגיע? מה הפריע לך, הסוכריות? לא, שזה לא אחת מהמוצרים. בוודאי שכן. בוודאי, אבל לא רואים אותו, כמו שאמרתי לך כרגע. הוא היה על השולחן, אתה פשוט לא שמת לב. פעם הבאה, פעם הבאה, פעם הבאה, פעם הבאה, פעם, אפ פעם הבאה, באמת? כן. אני עוד מעט אסתכל וראה. בפעם הבאה נחזק עם עוד כמה קוביות. הקלוזאפ יותר על הזה. אתה רוצה שנשים לך את השוקולד עומד ככה על סטרן? כן, לא, אבל זה, אז תגיד שזה פרסומת. ואז אני אגיד שזה מאולץ. כן. אבל בדיוק איך מתי שזה לא מאולץ. אז לפי זה, פיזרנו ככה כמה קוביות. בסדר, זה, נו, אין מה לעשות. זה רק זה הפריע לי, אבל עכשיו שכנעת אותי למה זה שם. כאילו, הסברת לי. הכל בסדר. יש דברים שכאילו הכנסתם וירדו, והעונות כאלה, ואתה יודע, מאחורי הקלעים. <אח> הילד שטיפס על השרפרף נפל, כל מיני כאלה. <laughs> לא, הוא לא נפל, למרות שאתה יודע, כל אחד עם ילדים, כשרואה את זה, אני לפחות, זה עושה לך את החרדה, כי הילד כל... באמת עשה את זה. טיפס. כן. לא, היה... <אח> לא, אבל זה לא, שרפרף אתה... קטן, רואים בהתחלה, כן? כן? והיה שם... היה שם... <אח> <אח> מי שיתפוס אותי. תשמע, אם המועצה שלו הילד עוד לא יתקשרו... לא, הילד, לילד שלו. לילד שלו. הוא הגיע לממתק? הגיע, בטח. <laughs> <laughs> לא, אתה יודע, ראית את השוט הזה שהוא מציץ מהמגירה? נכון. זה... כשאתה רואה את זה בלייב, זה מדהים, באמת. כן, גם לא בלייב, גם בפרסומת, זה פרייסלס. כן. זה כאילו... לא, אבל כשאתה רואה את זה קורה, אתה כאילו... קורא הטייק, וזה מגיע, אז אתה... לא, יש לנו את זה. כן. זה היה, יש לנו את זה. לגמרי. תגיד, הסבתא שמקריאה את השמות של כל המוצרים, שגם על זה אני מת. באתי להחמיא לך היום, תראה, אני עף אה, על הכרוסים. אה, יפה, הפרסמת. יפה. שזה גם כאילו מאוד מאוד, גם, לא מעולה, זה סבתא, יש ממולה די, יש זה, יש זה. <laughs> אני, אני באמת אוהב את זה שהיא גם חוזרים אליה, כי אי אפשר הרי שהיא תקריא את כל השמות, אז חוזרים אליה בסוף, בק... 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 אחרי כל הסיבוב, ומשם יוצאים לדבר המפרסם בעצם, לקריינות וללוגו, והיא ממשיכה גם ממשיכה על הלוגו. ממשיכה עוד, כן. ואם היה לי עוד שניות, היא הייתה ממשיכה עוד. אבל לדעתי יקרה את הכל. יש במולדה, יש טעם, יש פסק זמן. באמת, הקלטתי אותה גם אומרת חטיפים שכבר לא קיימים. רציתי גם בסוף, בסוף בסוף, היא אומרת בלונדי, נכון. במקום זה, יש לי טוב טעם, או שוויצריה הקטנה. אוקיי. Okay. כאילו, כבר משהו מלפני מאה שנה. כאילו, דחקה? כאילו, גם את זה יש לך. כאילו, דחקה, היא כן. כאילו, כי היא סבתא כן. וזה וזה. אבל מה? היא כאילו הסבתא המצוידת, זאת שיש לה הכל. כמו כל סבתא בדרך כלל. רגע, הקלטתם כאילו. אותה אומרת, יש לה משהו שרק קטן וזה? ומה, הלקוח לא אישר. <laughs> לא, יש לי את זה במלאי, אולי <laughs> אני אעשה את <laughs> זה, זה משהו. תעשוי את זה משהו, כן. <laughs> נשמור, <laughs> ליום העצמאות. <טוב>. לדיגיטל. <laughs> לדיגיטל, כן. הדיגיטל, יא... כן, נעלה עם זה בדיגיטל באיזה נגזרת של 15 שניות. שמע, מגניב, אווירה, מה אני אגיד לך? מה אתה רוצה לספר לנו על הקמפיין הזה? ניסינו עשינו הכול. שעבדו עליו מיטב האנשים. הופה, יאללה, תתחיל לראות. כן. אז מנהלת הקריאיטיב, ענת אבו יצחקי, קופי, אלון טריפון ואלעד גיל, ארט, נועה שטיינברג, עמרי פרי. ניהול לקוח, סנדרה גיטר התותחית, חן קופל, חן רם, uh, באסטרטגיה, הדס דובלין, וכמובן, המלכ"לית שלי, שלי שמיר קינן. ומצד הלקוח יש את מאיה שניידר, נוגה מנור, קובי בן יאיר, שאני גולדשטיין, מיכל צוקרמן, רותם ווקר, שירה לוי, שירקס האהובה, uh, ורני כרמלי, הבמאי הגאון, ותומר בירן. ויש הפקות, שלו ויונתן, ועוד המון אנשים טובים ומצוינים שהביאו אחלה תוצאה. זהו. אם שכחת מישהו, תתקשר אחרי זה. אה... תודיע לי. אבל זרקת פה שמות, אייל, משה, דני. כן. אפרת. אז כאילו, מה זה משנה, אתה מבין? נראה לי כיסית את כולם. את כולם. אני גם חייב להודות לאולפני ביזי שמארחים אותנו כאן. בניה כניסטר שהוקפץ מהבית במיוחד, איתי סוויסה, ואף פעם אני לא מודה לאלי אלון, למה? כי אני לא בן אדם. אבל אלי אלון זה הקריין שעושה את הפתיח של הפודקאסט הזה, שאני מת עליו והאחלה אלי, אז תודה לאלי אלון. אה, אבירה, מה אני אגיד לך? זה נגמר, אתה רואה? לא זה נגמר. זהו, אה? קמפיין הבא, קצר. אתה פה? כן. כן. היה קשה? לא קשה, אתה יודע, כל ה... <laughs> <laughs> כל ה... <laughs> כל ה... <laughs> מיקרופוניזציה הזאת. אה, כבדה עליך. הפעם הבאה אני אטלה לך מיקרופון מעתיקה. כן, שים משהו מתוחכם, אתה יודע, עם We are the world. יש לך פה, אבל אנחנו לא... מה, אני אעמוד שם באקווריום? מה, בא לי לסיים עם We are the world, אבל כאילו, עדיף לסיים עם שוקולד קטן ושוקולד גדול. אווירם, המון עמוד תודה, חבר. כיף שבאת, אחי יקר. תודה לך, היה כיף. יאללה, ביי. ביי.